120 תוכניות עשינו איתך ברחבי הארץ, וגם בפטרה, בירדן, וגם בקזבלנקה ומרקש, עם מוטי ברקן, השחקן ומספר הסיפורים הנפלא. נכון? הילה. נכון מאוד. ותוכי שוקי בילה במשך שנתיים בארץ ובחוץ לארץ. והיום אנחנו מביאים, מוטי רוצה לספר סיפור, וסבא אקל רוצה לספר סיפור לירדן. הנה ירדן, הנה ירדן. את רואה? את לא צריכה לגעת, הוא רק עושה שלום. את רואה? מרחוק. הוא חמוד נורא. אוקיי, וזה אבא ניר, והנה רותם, שיש לה יום הולדת היום. יום הולדת לרותם, השמחה לילדים. יום הולדת לרותם, השמחה לילדים. ברגליים החך ובידיים תח תח תח. La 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 la. And even Michelle, my wife, came all the way from New Zealand. We got 24 horses, but she loved Tukey Shuki. לקחת אותה גם? אוקיי, Tukey Shuki, ואנחנו נלך לפי המסורת עכשיו. ומוטי ברקן מקבל את הבמה. שים אותו. ונשים אותו פה. היי, אני יכול לומר כאן, בסדר, אין בעיה. Shalom Shuki, shalom. Long time no see, no hear. You were abandoned by us, Michelle, by the Brazilians. checking? So I'm sorry, but here we are, you know, in accordance, in honor of Yarden and her mother, who's got her birthday. Hello. What's your Say hello, birthday? Leah. 34, Hello, 50? תעשי לו hello. 44. Hello, היא עושה לו hello. Hello, עוד פעם, hello. שוקי, שוקי. נהדר. אוקיי, הבמה שלך. אני רוצה לדבר עם ירדן. ירדן, שלום. שלום. מה שלומך? אני גם מרגיש נהדר. את יודעת כמה זמן לא ראינו את התוכי, את שוקי? את יודעת שפעם קראו לו סם. היה לו שם אמריקאי, סם. כשהוא הגיע לארץ, החלפנו לו את השם. מי החליט לו, את יודעת? מה דעתך? הנה, הוא שואל אותך. את שומעת? אני החלפתי לו את השם לשוקי. למה? את יודעת? כי זה... מה, אתה לא אוהב את השם הזה? תתבייש לך, זה שם יפה. אתה יודע למה? כי זה מתחרז עם תוכי. שוקי, תוכי. ירדן, אני רוצה שנגיד ביחד את המילים של חלק מהם. מסכימה? בואי, המילים הם ככה. זה לא מתחילת השיר, זה מהאמצע. העולם נוסע. יכולה להגיד איתי? העולם נוסע? העולם נוסע. תגידי. נוף משגע. נוף משגע. תגידי נוף משגע. נהדרת. עד כמה יפה תבל. עד כמה. נכון. יופי. אך יפה ממנה ארץ ישראל. אך יפה ממנה ארץ ישראל. אך יפה ממנה ארץ ישראל. והכי טעים זה צ'יפס. כן. ובמבה. היא תגיד גם. איך אך יפה ממנה ארץ ישראל. הנה, הוא צועק, הוא רוצה שתגידי לו. אך יפה ממנו. ממנה. ממנה. אך יפה ממנה. יעדת? אך יפה ממנה ארץ ישראל. תגידי ארץ ישראל. ארץ ישראל. תגידי. את מתוקה לאללה. עכשיו, ירדן חמודה. בואי נשיר ביחד. העולם נוסע, נוף משגע, עד כמה יפה תבל. לא
לזייף, אני מבקש. אוקיי. אדוני. אוקיי, צודק. צודק. את יכולה לשיר איתי, ירדן? עוד זה קשה? זה שיר קשה? לא. איזה שיר את אוהבת לשיר עכשיו? אוהבת לשיר? ירדן. איזה שיר היא אוהבת? חיפה. איך? היא אוהבת לרקוד את זה, אבל את רוצה לרקוד? את רוצה לרקוד? לרקוד חיפה? חיפה? תוכי נורא ישמח. אבל זוכרת, הנה, כן. טוב, בוא אני נגיד מציע. רק תוכי שוקי, רק את הפזמון הזה. תוכי שוקי. אוקיי, מוטי, יאללה, תתחיל. 3, 4. תוכי שוקי, שוקי תוכי, דה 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 דה. לזכור את המילים, מוטי. נוסע, נוף משגע, עד כמה יפה תבל, אך אני יודע שיפה ממנו ארץ ישראל. יופי. יאללה, בואי תרקדי. את רוצה לרקוד איתי? לא צריך, יותר טוב. בסדר. סם ירקוד איתך. סם, בוא נרקוד. מה, עדיין אתם קוראים לו סם? לא, אבל יש כמה שקראו לו תוכי שוקי. שם בעברית הוא קיבל. שוקי. שוקי. תוכי גם שוקי. שוקי וגם אל סם. תיתן להם לקרוא לך סם, אתה שומע? אתה תוכי שוקי. הוא יודע הכל. אתה היית... לא לנשוך. אבל אל תנשוך. לא לנשוך. אל תנשוך. פעם היית נהיה אדום כשאתה רואה אותי. תוכי שוקי הוא בן 40 בערך. לא יותר. 40, 45. אמור להיות. כן, לפי מה 40. שרשום כן. אצלנו. 30 שנה. התוכנית האחרונה שעשינו זה היה לפני 30 שנה. היום יום הולדת. הילדה הזאת הייתה בת 12. את גם היית שם קודם. כן. לא. לא היית אבל שם. היא ראתה את התוכניות. כן, כן, כן. הייתי כל הזמן, אמא שלי שרה את זה גם אתמול. אמא שלך. והיא זוכרת שהייתי שרה, רוצה כאילו, לשיר אתה איתנו? יודע, אהבתי את זה. טוב, יאללה. אם היא זוכרת, סימן שכנראה כן. זה היה פה כל חג אצלי. תוכי שוקי. קראתי תרחיק גם את הפנים, לתוכי שלי תרחיק. שוקי. זה לא אוקיי, סתם. טוב, תן לה כמה מילים על זה. מוטי? הנה, ספר הסיפורים של זה. ירדן, את יודעת ששוקי הוא שוקי והוא עוף, הוא סוג של עוף, סוג של ציפור. ואיך הם נולדים? הם בוקעים מתוך ביצים. דוגרים עליהם לפני כן, דוגרים. כמו תרנגולת. ואז הביצה פתאום בוקעת, ויוצא הגוזל הקטן. והצבעים שלו היו שונים לגמרי, לא היו לו צבעים כאלה כל כך יפים, ירוק וטורקיז וכחול, ומעל המקור שלו אדום. והנה סבא אקל מנסה ללטף אותו, לא מנסה, מלטף אותו. הוא זוכר את הליטופים שלו. אני מאוד אוהב אותו. את יודעת? סבא אקל אוהב את תוכי שוקי, ירדן? סבא אקל אוהב את תוכי שוקי? כן? כן, צריך לקחת אם את את רוצה. שומעת, אז היו לו המון חרקים שנדבקו לו מתחת לנוצות, ולא היה לו טוב. אז הוא היה מתגרד, ועם הציפורניים ככה, הוא היה מגרד, לגרש את החרקים. ואז הגיע חוקר ציפורים לג'ונגל עם רשת גדולה, כן. הוא תפס את הגוזל הקטן, לקח אותו ביד, עשה ניקה את הנוצות, ולקח נוזל מיוחד ומרח אותו בנוזל שהוא נגד חרקים. ואז התוכי עשה לו תעשה פור, פור, פור. הוא עשה לו פור פור, הוא עוד לא ידע לצעוק כמו שהוא צועק היום, הוא היה קטנצ'יק, גוזל. בקיצור, החוקר לקח אותו אליו, למעבדה, וגידל אותו עד שהוא נהיה כזה גדול, ויודע עכשיו בעצמו לגרש את החרקים. את רואה, הוא מסתדר לבד. תראי איך הוא מנקה את הנוצות, את רואה אותו? ירדן, את רואה? והוא מאוד אוהב ילדים. את יודעת? הוא מאוד אוהב ילדים. נכון. תוכי שוקי, נכון מוטי? נכון מאוד. היינו בפטרה עם ילדים, והייתה לנו תוכנית של שלום עבור ילדינו. גם ילדים ערבים וילדים ישראלים, ותוכי שוקי היה הכי מאושר שיש שלום עבור ילדינו. נכון, הילה? הייתי בסיפור של מוטי, כן. אוקיי, מוטי. על כל פנים, זה סיפור. אוי, את יודעת, זאת הילה שאת רואה אותה. ירדן, אני רוצה לשאול אותך, איזה סיפור את הכי אוהבת? מספרים לך סיפור לפני השינה, כשאת הולכת לישון?
על מה מספרים לך? מי מספר? אבא ניר או אמא רותם? מי מספר? אני מספר לך? וואו. את יודעת, פעם אני הלכתי להופעה של מספר סיפורים מצחיק. הוא היה נורא מצחיק. את יודעת למה? הוא היה מספר את הסיפורים עם שיר. ואני הייתי ילד קטן, אולי קצת יותר גדול. הוא היה שר לנו שירים על חתול, ועל כלב קטן, ועל ציפור שהלכה לאיבוד, ועל עורב לחן. עורב. מה אתה אומר? אתה לא אוהב עורבים? הוא מדבר על עורב עורב לקחן, אתה יודע שהוא פתאום עף וגונב את הגבינה. אתה גונב גבינות? כן. אתה גונב גבינות, שוקי? אתה לא גונב. לא, אתה ילד טוב. אבל הוא מסתכל, אתה רואה, הוא מסתכל על ירדן. על ירדן הוא מסתכל. כן, הוא מסתכל עליי. ירדן התעייפה, ירדן הולכת לישון. זאת שעת סיפור לירדן המתוקה, שנרדמה בשעת הצהריים בזרועותיה של אמא רותם, לידו של אבא ניר. שיש לה יום הולדת. ושיש לה יום הולדת, כן. לכולנו יש היום יום הולדת חגיגה, כי פגשנו את... מה היא אמרה? תרגום? עוד מעט. מה אמרת? מתי נראה? היום. טפילים את רוצה לראות? לא, הוא אמרה מתי אנחנו עושים לאמא יום הולדת. אמרתי בצהריים. אנחנו עושים עכשיו לאמא. בואי תשאירי לה לאמא. עם תוכי, בוא נעשה עם תוכי. הוא צועק? נכון, כי הוא רוצה להגיד, הוא רוצה לדבר. אני אבקש ממנו להיות בשקט, אבל תשאירי יחד איתנו. נשאיר אותו? שוקי. יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לרותם. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לרותם. חג לשמח וזר לפורח, היום יום הולדת לרותם. עכשיו תגיד לי יום הולדת. את יכולה לעשות לה טובה, רותם. הנה, ככה. היום יום הולדת לרותם. אני אעשה לך טובה. תשימו לב שמוטי הוא חבר טוב שלי מילדות. את יודעת איך קראו לסבתא של סבא? שלום, שלום, אתה יודע איך שקראו לה מותק שלי. תגיד, אתה מדבר הונגרית, מותק שלי? לא, הוא לא מדבר הונגרית. הם קראו לה לישקו, לא, הוא יגיד כבר. לא, כן, קראו לה לישקו. את יודעת מה זה לישקו? תשמעי. מה, אתה לא נותן לי לספר סיפורים? תתבייש לך. אתה כל הזמן צועק, זה מפריע לירדן, נכון? כן, זה מפריע לה. טובה. המפיק עושה לה בטובה. תעשה לה טובה, הבמאי שלך. הוא גם הבמאי שלך. יופי. מישל, you like him? Oh yeah, he's beautiful. תן לי גם איזה שוט על מישל. אז מה, אתה תגיד לי יום הולדת שמח היום? מה, בבקשה, אני מחכה. Yeah, he's beautiful. Very nice. ירדן, אני רוצה לספר לך על לישקו, הסבתא של סבא. הסבתא תגיד, יום הולדת שמח. הנה, הוא מסכים, הוא רוצה שתספר. אתה שומע, שוקי? את שומעת, ירדן? הסבתא של הסבא של ירדן קראו לה לישקו. ואתם יודעים איך אנחנו הילדים קראנו לה? את יודעת, ירדן? קראנו לה לשכת מודיעין. לשכת מודיעין. זה היה שם לא יפה. אני יכול גם לעשות. לא יפה מצידנו היה. מה את אוכלת? צ'יפס או במבה? טפו צ'יפס. ולישקו, סבתא של סבא, הייתה אוכלת לחם רך. את יודעת למה? היא הייתה מוציאה את הקשה של הלחם ואוכלת את הרך של הלחם. למה? את יודעת למה? סבתא של סבא, לישקו. קראו לה לישקו. שלום, קראו לה לישקו, כן. אתה זוכר שהיינו מספרים סיפורים? בטח שאתה זוכר. אז אני מספר עכשיו לרותם וגם לך. הבנת את זה? ברוך. שוקי. סם. שוקי. תוכי. אמרתי. כן. עכשיו, את שומעת? הייתה אוכלת את הרך של הלחם, אבל לא היו לה שיניים. אז תראי ככה, הייתם מסתכלים עליה והיא נראה ככה. נכון שמצחיק? אז אנחנו, הילדים הקטנים, ראינו אותה שהיא אוכלת, הבנו שאין לה שיניים, וקשה לה.
למה אתה צועק כל כך? אני גם מדבר. הוא רואה את הטלפון, הוא צודק איתי. יכול להיות שהטלפון עצמנו. כן. כי הרבה מצלמים אותו בטלפון, הוא לא אוהב את זה. כן. אנחנו ראינו אותה אוכלת את הלחם בלי שיניים, זה כמו שזה הצחיק אותה. נכון, ירדן? הצחיק אותנו. אז היא ראתה שאנחנו צוחקים, וזה קצת העליב אותה. את שומעת, ירדן? היא נעלבה. היא הסתכלה עלינו בעיניים החכמות שלה, והיא אמרה... שקט, אתה מפחיד את ירדן. את שומעת מה היא אמרה? מה אפשר לעשות? כן. מה אפשר לעשות אם אין שיניים? אז אוכלים כך. איך אתה אוכל שוב? איך היא הייתה אוכלת? תראי למוטי איך הייתה אוכלת. בלי שיניים. את זוכרת שהיית אוכלת בלי שיניים? סיפור מצחיק. יאללה, אוקיי. אוי ואבוי, התוכי הזה כבר נשך אותך, תראה מה זה. שטויות. זה לא שטויות בכלל. מוטי. יאללה. שים אוקיי. אותו פה. רוצה מים מאמי שלי? או מיצה חוזרים? לתת לך מים ירדני? בואי, מים. בסדר? לא, תביא את זה. אתה רגוע עכשיו? אתה רגוע? רגוע עכשיו? יופי. לא נמשוך. נכון, לא נמשוך. אין אכפת, רוצה מי? לא נמשוך. לא, אכלנו כבר שניים. שלום, נכון, שלום. אקל אוהב אותך, וגם מוטי אוהב אותך. שלום. כן. שלום. Give it a shot, מישל. איזה יופי אקל, קלוזאפ, מישל. אקל אוהב אותך. אתם רוצים לראות איך שהוא שר? בואו נראה שהוא שר. שוקי, תשמע. לה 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 שלום בזמן האחרון הוא אוהב לשיר את אנה ואלסה. אז אם היא רוצה לשיר איתו. מה זה אנסה ואלסה? Let it go. שלום. היי. שוקי. שלום. עד שכאלה אני מזכירה שבעין ימין הוא לא רואה, אז אם אפשר להיות בצד השני שלו כדי... במבה, שלום. יש רק אותה פוצ'יז. אתה רוצה אותה פוצ'יז? היי, גוני. הנה גוני. עם גוני עשינו את התוכנית על שבט הריבלינים הגדול בסרט נפלא. בואי גוני, בואי, תצטרפי להם, בואי. גוני חמודה שלי. שלום לך, ברוך הבא. הנה גוני. היי טוקי, יש לנו אותם הצבעים. גוני, טוקי שוקי. זהו, מוטי, נסגור? בסדר? יש לך עוד מילה לסיום? יש לכם את המילים של השיר? כן. כולם ביחד עכשיו. 3, 4. איזה כיף לנסוע ולטייל במרחבים, עם התוכי שוקי לחפש לי סיפורים. תוכי שוקי מחפש לי סיפורים, לאורכה ולרוחבה של ארץ ישראל. תוכי שוקי ואני יצאנו לטייל. תוכי שוקי סתם יצאנו לטייל. העולם נוסע נוב משגע, עד כמה יפה תבל, אך אני יודע שיפה ממנה כולם. ארץ ישראל. נכון, טוקי? ארץ ישראל.